מסכות, רעשנים, שירים וריקודים, הם לא כל כך כיפים לילדים שהם בעלי רגישויות יתר. הידעתם? האם יש לכם אחד כזה בבית? האם הוא לא רוצה להתחפש, או ללכת למסיבה, או לעמוד ליד הנפצים, או כל מיני דברים כאלה? הנה סיוון ונדר פלס? כן, סיוון? פלס? מדריכת הורים לגיל הרך ולגיל ההתבגרות, ומתמחה בהפרעות קשב וריכוז, אימא לילד בן 17.5. מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? לא נורא. כלומר, אנחנו מדברים פה על פארטי פופרים שלא באשמתם, נכון? יכול להיות שכל הפארטי פופרים הם לא באשמתם. יכול להיות. אבל אלה בוודאי שלא באשמתם, כן. כי מה? כי יש פה ילדים שפשוט קשה להם עם העומס הגדול שפורים מביא איתו, שזה גם המון המון רעש, דיברתם על זה קודם נדמה לי, גם המון המון צבעים והילולה גדולה והמון המון עומס על החושים. יש ילדים שיש להם קושי בביסות חושי, והילדים האלה מקבלים, מה שהמוח שלהם מקבל כשהוא קולט את מה שהרצפטורים בגוף שלהם מעבירים, זאת אומרת כל החושים שלהם שהם עובדים, המוח מפרש את זה בצורה מאוד קיצונית או קשה. מתקפה. בדיוק, הם לפעמים חווים את זה כמתקפה או כהתקפה או משהו אלים אפילו ומאוד מאוד לא נעים. מה המקום באוכלוסייה נניח של ילדים עם רגישות יתר? אני לא יודעת להגיד לך מספרים, אבל כמעט בכל גן ובכל כיתה תמצא אחד או שניים כאלה. זאת תחושתי, כן. זאת הערכה שלי. הערכה שלי לא מבוססת על איזשהו מחקר או משהו. ומכיוון שזאת תפוצתם בעולם, הם גם משפיעים על כל הסביבות שבהם הם נמצאים. זאת אומרת, כאשר אירוע הוא בעל גריית יתר, והילד ננעל לו הארדונג, מה שנקרא, אז הוא יכול להשפיע... אני חושבת שהוא משפיע עוד לפני כן בבית. מה? אני חושבת שההשפעה היא עוד לפני כן בבית, שהוא למשל לא רוצה להתחפש. כן. או בחר תחפושת אבל לא רוצה לבוש אותה, או שלבש אותה והוא כבר רוצה מיד להוריד אותה, כי זה מגרד לו וזה דוקר לו וזה לא נוח לו, וכל האביזרים האלה שמוסיפים לתחפושות. ולא בא לו, לא נעים לו. יש גם ילדים שמתווסף לזה עוד קשיים נוספים, כמו קושי חברתי או חרדה חברתית, והתחפושת מבליטה אותם. אז מה את מייעצת לעשות עם ילד כזה? לדלג איתו על החג הזה? למחוק אותו מהלוח? או... הרי לא מדובר בבעיה שכתוצאה ממנה, את יודעת, מוציאים ילדים מהחינוך הרגיל ומקבצים אותם יחד. לא. הם יחד עם כולם, אבל זה אולי היום הקשה ביותר בשנה לחלק מהילדים האלה. כן, אתה יודע, דרך אגב גם יום העצמאות יכול להיות מאוד קשה. כן, בוודאי. אבל נכון, פורים יכול להיות יום מאוד קשה לילדים האלה, ואני חושבת שההתמודדות העיקרית היא בינם לבין ההורים, בגלל שלהורים יש גם כן פנטזיות, הם חושבים שפורים צריך להיות נורא שמח ונורא כיפי. ומה אם ההורים הם בעצמם כאלה? אז יש להם סיכוי טוב מאוד להבין יותר טוב את הילדים שלהם ולהזדהות עם מה שהם מרגישים. זה גנטיקום? ובעצם זה הרבה פעמים, תראה, זה גם קשור הרבה פעמים גם, אני יודעת שאתה מכיר מקרוב את הנושא של הפרעות קשב וריכוז, הרבה פעמים זה אחת המתנות שמגיעה יחד עם זה גם כן, קושי וביסות חושי או רגישות יתר, וזה אחד ממגוון גדול של אפיונים שיש. ואם ההורה מכיר את זה מקרוב, אז הוא יכול להבין ולהזדהות ולדעת שגם לא היה בעצם קצת קשה עם כל העניין הזה, ואז הולכים לקראת הילד, מרגישים, מבררים איתו מה הוא צריך. האם הוא מוכן להתחפש בתחפושת שכן תהיה נוחה לו, או שהוא לא רוצה בכלל, והולכים לקראתו, הולכים איתו, הרי אנחנו רוצים שיהיה לו טוב, אנחנו לא רוצים שהוא בכוח ילך למסיבה וישתתף ויסבול, אנחנו רוצים שיהיה לו נעים, אז אנחנו מחפשים את הדרך שהכי נעימה ונוחה עבורו. ואם זה מצב קיצוני שדורש לא ללכת למסיבה, אז אני הייתי מאפשרת שלא ילך למסיבה, אבל לפני כן הייתי מחפשת איך כן אפשר לשלב אותו בדרך שבה הוא לא יסבול. גם צריך, יכול להיות שהוא יכול להשתלב, אבל לפרק זמן קצר. יכול להיות שצריך שיהיה אפשרי בשבילו לצאת באמצע, או שיהיה לו שקית עם בגדים להחלפה, כדי שהוא יוכל להוריד את התחפושת שהיא תתחיל להעיק עליו ולהתלבש נוח, ואז הוא יכול להמשיך להתגלש במתנפחים ולרקוד עם הילדים, בלי לסבול מההקצוצים והגירודים של התחפושת והאביזרים. תגידי, יש הרבה פתרונות. ברוב המקרים עם השנים זה קצת מתחספס, נכון?
כל הרגישות היתר הזאת. יש גם כאלה שמקצינות ג'קי. אני לא בטוחה, אני חושבת שמה שמשתנה, אני גם קצת מכירה את זה. אני חושבת שמה שמשתנה בעיקר זה שכשאנחנו מתבגרים אנחנו רוכשים המון כלים שמאפשרים לנו להתמודד או להסתיר או להתגבר על הקשיים שלנו. או להימנע מהדברים שמפריעים לנו. אני חייב להגיד לך שכבעל רגישות יותר שמיעתית, זה רק הולך ונהיה יותר גרוע. ממש. כן, אני מכירה. בואו נשים את זה על השולחן, אני מציע לכל האנשים עלי אדמות. לא לאכול תפוח ליד האברי. זה לא קשור. הצליל, זה לא קשור. זה קשור כנראה לאיזה טראומת ילדות שבה כנראה נגסתי בתפוח עם תולעת או משהו כזה, ולכן קשה. זה נחקק איפשהו בחומרה, בלי שום קשר אליי. אם אני רואה מישהו אוכל תפוח, אז זה פשוט אני... אתה לרוב זורק עליו את העץ. פריק אאוט. אני מכירה איש אחד מבוגר עם קושי בעיקר בחוש השמיעה, והוא הולך לסרטים עם אטמי אוזניים. ברור. כי זה חזק לו מדי. אני מכיר אנשים שהולכים לתת מאוזניים. ברור. סיוון, אנחנו נעצור כאן. יש לנו עוד שיחה אחת שאנחנו רוצים לשמוע. תודה רבה, סיוון ונדר פלס, מדריכת הורים לגיל הרך. שלום. תודה לכם. וחג שמח.